בחלקים הבאים נציג את ההבדל המשמעותי בין הכרסום הסטנדרטי לשימוש במודל המהפכני i-machining. החלקים כולם בוצעו אצל לקוחותינו, שבהם הרצנו ניסיון חיתוך ב-i-machining, ולאחר שנוכחו בהורדת הזמנים הדרסטית, רכשו את מודול i-machining המעולה. חלק ראשון זה מפלדה 4340, 40 רוקוול C, בוצע מחומר גלם עגול, כפי שניתן לראות במסך הסטוק. החלק עצמו הוא במידות של 40 מילימטר עובי, ונציג תחילה את העיבודים של הלקוח שביצע אותם בכרסום הסטנדרטי. נציג את סימולציית סוליד וריפיי כדי לראות את העיבודים שהלקוח השתמש בהם. חומר גלם כאמור הוא חומר גלם עגול. המכונה עצמה היא מסוג מזק, מכונה חמישה צירים, כשהלקוח יכל לתפון את החלק, להפוך אותו לכיוון השני ולסיים בעצם את החלק בתפינה אחת. פעולה ראשונה שבוצעה היא פעולה של כרסום פייס, כרסום מצח. כנ"ל בצד השני. ואנחנו מגיעים לעיבוד קידוח. הלקוח ביצע פה בעצם עיבוד קדח כדי לחדור עכשיו לאותו קדח בעיבוד הבא שהוא עיבוד פוקט. וכאן אנחנו כבר יכולים לראות את הבעייתיות בעיבודים סטנדרטיים, במיוחד בפלדות, נירוסטה, טיטניום וחומרים קשים אחרים. שימו לב לתנועה הראשונית של הכלי. הכלי עצמו מוקף כולו בחומר בגזרה של 180 מעלות. ההתקדמות שלו יכולה להיות מאוד איטית, וגם העובי השבב, שבמקרה הזה הוא עובי שבב של 4 מילימטר, הוא המקסימום האפשרי פה. אם אנחנו מסתכלים פה גם הקדמה שניתנה על ידי הלקוח, היא קדמה של 350 מילימטר לדקה, ואפשר להגיד שזה תנאים די אופטימליים לעיבוד עצמו בצורה הסטנדרט. אנחנו רואים פה הירידה לעומק השני, ונעיד טיפה את הסימולציה, נעשה את זה בתנועה יותר מהירה. אנחנו רואים שנדרשו פה הרבה מאוד שבבים כדי להגיע בסופו של דבר לעומק המקסימלי של העיבוד, שתכף נראה כמה הוא 40 מילימטר. גם בשני העיבודים הנותרים שביצע הלקוח, אנחנו יכולים לראות את המאמץ הגדול שהכלי משקיע בעיבוד החומר, בשבבים הקטנים שנדרשים כדי לבצע את העבודה עצמה. צד אחד, ועכשיו בעצם הלקוח מבצע פה פיניש על הפרופיל, על כל היקף החלק. הזמן ש... התקבל, בסופו של דבר, אם נריץ את הסימולציה מתחילתה, זמן של 42 דקות לחלק. כעת נציג את עיבודי ה-i-machining האלטרנטיביים לחלק הזה, ודבר ראשון אנחנו חייבים להגדיר את חומר הגלם מתוך רשימת חומרי הגלם שנמצאת פה במטריאל דאטאבייס. הרשימה הזאת מכילה את כל חומרי הגלם שאנחנו צריכים. במקרה שלנו אנחנו בוחרים בחומר גלם פלדה 4340 עם 42 רוקוול C. דבר נוסף, לכל מכונה בעצם, אנחנו מגדירים את מגבלות המכונה, זה עושים פעם אחת לכל מכונה אצל הלקוחות, אנחנו מגדירים את מקסימום הסיבובים, מקסימום הקדמה, וספינדל פאוור, כמה בעצם הכוח המקסימלי של המכונה. לביצוע עיבוד נבחר מהרשימה את עיבוד i-machining, שהוא אחד מהרשימה הארוכה של עיבודי סוליד קאם, ולעיבוד הספציפי הזה אנחנו בעצם מגדירים
את הקונטור של הפוקט. הקונטור בעצם מורכב מחומר הגלם, שהוא חומר גלם צילינדרי, ואנחנו רוצים לקרסם בעצם את כל החומר בין הקונטור החיצוני לחומר, לגיאומטריה שמצוינת פה בצבע הוורוד, כל האזור הזה ביניהם. מה שהלקוח בעצם הקודם משתמש בעיבודים הסטנדרטיים, הוא משתמש בשלושה עיבודים כדי לקצר את זמן השיבוב. אנחנו משתמשים בגיאומטריה אחת, הכלי עצמו הוא כלי קוטר 12, עם קאטינג לנס אורך חותך של 26 מילימטר, 4 שיניים. האורך החותך והמספר השיניים כמובן משפיעים על בחירה האוטומטית של הוויזארד בעומקי העיבוד, וכן בכתבאות המנופקות. עומק העיבוד, במקרה שלנו 44 מילימטר. הוויזארד עצמו, השתמשנו פה ברמת אגרסיביות 6, שנותנת לנו בעצם קדמה ממוצעת של כמעט 3,000 מילימטר לדקה, סיבובים של 5,826. סטפ אובר, זאת אומרת כמה שהכלי בעצם לוקח על הצד, שנע בין 9 מאיות עד מילימטר, וחלוקת של שני שבבים, 26 מילימטר, 18 מילימטר, ושוב לזכור שהחומר הוא 43-40. הסטפ אובר שאנחנו רואים פה, בעצם זוזה על הצד, נגזר מזוויות החיתוך, שהוויזר בעצם נותן לנו שנעות במינימום של 10 מעלות עד מקסימום של 33.4 מעלות. בואו נראה את הסימולציה עצמה. נריץ הסימולציה של את הטולפס עצמו שמתקבל על ידי העין השני. אנחנו רואים בעצם פה סוג של ספירלה שנקראת טרחודיאלית. הכלי עצמו נע בתנועה ספירלית חד כיוונית, הוא חוזר ברפיד, חזרה במהירות ובגובה נמוך מאוד, לא בגובה של הקלירנס פלן. ואנחנו רואים פה בעצם שני עומקים כדי לקבל את התוצאה הסופית. בואו נעבור לסימולציית סוליד וריפיי, שבה נוכל לראות יפה יותר את העיבוד עצמו. אנחנו רואים את הכלי קרוב מאוד לחומר הגלם תמיד, אף פעם לא מהלכי סרק, ונריץ את זה בצורה איטית. אנחנו רואים עבודה ספירלית בהתאם לזוויות החיתוך. באזור הזה מתחילים להתכנס לקראת הפוקט הפנימי. ואנחנו ניגשים לעומק השני עד לירידה של 42 מילימטר. בצורה הזאת בעיבוד אחד אנחנו בעצם מסיימים גם את האמבטיה הפנימית וגם את הצדדים, מה שבוצע בשלושה עיבודים בעיבודים הסטנדרטיים. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הזמן, זמן הסימולציה הכללי שלקח באמצעות עיבודי ה-i machining, אנחנו מקבלים 12.55 דקות לעומת 42 דקות בעיבודים הסטנדרטיים. גם בחלק הזה שמוצג עכשיו אנחנו משתמשים בחומר של 43-40, ונראה לכם כמה מהיכולות המשמעותיות של ה-i machining בביצוע עיבודים פה. העיבוד הראשון שאנחנו נבצע פה באמצעות i machining הוא עיבוד בעצם של החומר עד הגובה הזה של 56 מילימטר, כשאנחנו מאבד מהחומר גלם העגול את כל החומר שמסביב. במסך הגיאומטריה מה שאנחנו מגדירים זה את הבאונדז החיצוני, הגבול החיצוני מסומן בשחור, כלומר פוקט פתוח, הכלי יפרוץ את האזור הזה, ואי מסומן בצבע ורוד, גיאומטריה מספר 2. כלומר, הכלי עצמו כמו פוקט אמור לנקות את האזור בין החיצוני לפנימי. הכלי עצמו הוא כלי קוטר 16, קאטינג לנגס, אורך חותך של 34 מילימטר, כלי בעל 4 שיניים. אם ניכנס פה ל-i data, אנחנו נוכל לראות גם שההליקל אנגל של הכלי הוא ב-45 מעלות. זה גם פרמטר שכמובן משפיע על נתונים שהוויזרד יוציא. עומק העיבוד 56.378, והוויזרד עצמו נותן לנו באופן אוטומטי לפי
אורך חותך של הכלי, חלוקה של שני שבבים סך הכל בחומר שהוא 43-40, ופה יש לנו גררת אגרסיביות. הגררה הזאת היא בעצם מאפשרת ליוזר, למשתמש, לקבוע כמה אגרסיבי אנחנו רוצים לרוץ בהתאם ליציבות של ה... לתפינה הטובה של, ה... של החומר במכונה, להחזקה הטובה של הכלי, וכאשר אנחנו רואים שיש את, ה... את התפינות הטובות, אנחנו יכולים בעצם לעלות ברמה של האגרסיביות, ואז לקבל כמובן קדמאות הרבה יותר מהירות. נריץ סימולציה, אחר שביצענו save and calculate, נריץ קודם כל סימולציה של הטולפס עצמו, ואנחנו רואים פה דבר מאוד ייחודי למודול ה-Time Machining. התוכנה עצמה באופן אוטומטי יוצרת הפרדת אזורים. כיוון שאנחנו לא יכולים לעבוד בספירלה מלאה, שזו הספירלה המועדפת והאידיאלית בעבודה, אנחנו מבצעים פה הפרדת אזור על ידי ספירלה טרחודיאלית, מה שמאפשר לנו עכשיו בעצם לעבוד בכל האזור הזה בספירלה מלאה ורציפה, שתן לנו את האפשרות לעבוד בקדמה מקסימלית. בואו נסתכל על זה גם בסימולציה של סוליד וריפיי. אנחנו רואים קודם כל פתיחה של טרוכואידה על ידי חפיר תעלה, שמפריד עוד שוב, מפריד את הסטוק עצמו לשני חלקים. ואז עבודה בספירלה מלאה באזור הזה, ושוב ספירלה טרחודיאלית. שני עומקים וקיבלנו בעצם את התוצאה הרצויה. העיבוד הבא שאנחנו משתמשים ב-Time Machining הוא עיבוד של פוקט ללא איילנד. אנחנו רוצים לבצע את הפוקט הזה עד העומק התחתון, זאת אומרת מרמה של 56 שביצענו קודם, 56.3, 10 מילימטר עומק. הוויזרד עצמו מנפק לנו אוטומטית דאונסטפ 1 של 9.8. אנחנו נמצאים ברמת אגרסיביות של 5, ובואו נסתכל רגע מה קיבלנו. כמו בעיבוד הקודם, כיוון שאנחנו לא יכולים לבצע פה ספירלה מעגלית מלאה, התוכנה באופן אוטומטי מייצרת לנו הפרדה, תעלה, ומאפשרת לנו לנוע אחרי זה בפוקט מלא. הפרדה וספירלה מלאה, שהיא הספירלה האידיאלית. נסתכל שוב ב-Solid Verify. רואים פתיחה, הפרדה של האזור, ועבודה מהירה, ספירלה מלאה. זמן העיבוד שקיבלנו בסימולציה עבור הפוקט הזה הוא 9 דקות ו-6 שניות. עוד פעם, 10 מילימטר בשבב 1 בפלדה 43-40. המשתמש עצמו אבל יש לו את היכולת להשפיע גם על מהלך הטולפס ולשנות פרמטרים מסוימים. למשל, אם אנחנו נמצאים בשדה הטכנולוגי, בצ'אנל אנחנו יכולים להחליט האם לבצע תעלת הפרדה שמפרידה בין השטחים, או לבטל את ה... אופציה הזאת של איילנד מוטינג, של תעלת חפיר. ברגע שנבטל את זה ונבצע שמירה, במקרה הזה לא נקבל את ההפרדה של האזורים, והתוכנה הפעם תשתמש בספירלה שהיא טיפה פחות יעילה, אבל במקרה הזה אנחנו נוכל לראות שהיא ספירלה שבמקרה הזה חסכה לנו זמן. אנחנו רואים פה עבודה מבחוץ בצורה טרוכודיאלית, כלומר חיתוך וחזרה ברפיד לכיוון השני. ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על הזמן שקיבלנו, אנחנו רואים שהזמן לעומת 9 דקות הוא כמעט 7 דקות, זאת אומרת במקרה הספציפי הזה עבודה ללא הפרדת שטחים הייתה עבודה מהירה ביותר. בצידו השני של החלק אנחנו רואים את הפיבוד Time Machining מורכב יותר. אנחנו רואים קודם כל עבודה מהצד החיצוני של החלק, פתיחה של חריץ במרכז,
ומעבר לעומק השני, 65 מילימטר עומק. עוד הפתיחה של כל החלק. חלק שלישי זה תעופתי, שמורכב על מתקן עם ציר רביעי, עשוי מטיטניום. אנחנו לראות את זה בבחירת חומר הגלם שלנו, TI-150A, 37 רוקבל C. נציג קודם כל את העיבוד הסטנדרטי שהלקוח ביצע בחלק הזה, ולאחר מכן נציג את השינוי הדרמטי שחל בעקבות השימוש ב-AI Machining. אולי הראשונה שהלקוח ביצע הוא בעצם פתיחה של הפוקט הזה שאנחנו רואים פה. קודם כל בוצע קדח הכנה, ובואו נתכנס ונראה בדיוק מה בוצע בעיבוד הסטנדרטי. אנחנו רואים פה את ההגדרה של הכיס עצמו, של גימטת הכיס, הכלי, כלי קוטר 10, עומק של הכיס עצמו 38.575, נתוני הקדמה, בגלל שזה טיטניום, 300 מילימטר לדקה, סיבובים 3000, והסטפ דאון שלנו הוא 4 מילימטר לכל שבב. ואת הסיבה לנתונים אלה שנלקחו, והם די אופטימליים לגבי טיטניום, אפשר לראות בסימולציה. יכולים לראות שהכלי עצמו, כמו במקרים קודמים, מוקף בחומר בגזרה די רחבה, כי אז יש גזרה של 180 מעלות, הדבר הזה לא מאפשר להתקדם, ואם ניקח פה כמובן שבבים מאוד גדולים וקדמה מהירה, אנחנו נגרום לשבר של הכלי. מעבר לזה, גם הנושא של השבבים הקטנים שנלקחים פה גורם לשחיקה של החלק התחתון של הכלי, ובחומרים כמו טיטניום אנחנו נאלצים להחליף כלים או סימות בצורה מאוד דחופה. אנחנו רואים פה זמן עיבוד של 15 דקות כדי לפתוח את הפוקט הספציפי הזה. נציג על אותו פוקט בעצם את העיבוד של AI Machining. אז הגיאומטריה עצמה היא זהה לחלוטין. הכלי קוטר 10 עם חלק חותך של 24 מילימטר, אורך חלק חותך 24 מילימטר, שתי שיניים במקרה הזה, 38.575 מילימטר. הוויזרד עצמו, חילקנו אותו פה לשני סטפים, של כל אחד שזה שבב של 19.2875 בטיטניום, שזה ממש מדהים. אגרסיביות לבל 6, אנחנו עובדים על קדמה ממוצעת של 1450 מילימטר לדקה, עם סיבובים של 6147, ובואו נראה את התוצאה. קודם כל נסתכל בסימולציה של ההוסט, אנחנו רואים פה ספירלה מעגלית, ירידה לתוך קדח, ספירלה מעגלית, ובקצוות ספירלה טריכודיאלית, כדי לסיים את כל המשולש הזה. בואו נסתכל בסימולציית סוליד וריפיי, גם פה אנחנו יורדים במקרה הזה לתוך קדח, ואם לא בחרנו את ירידה לתוך קדח, באופן אוטומטי תתבצע פעולה של חדירה הליקאלית. אנחנו רואים את ההבדל הגדול, זוויות החיתוך מאוד קטנות, אנחנו רואים פתיחה ספירלית, מעגלית, ובקצוות טרוכואידה. שני עומקים, במקום 15 דקות, 4 דקות 32. בצידו השני של החלק, כשאנחנו הופכים אותו 180 מעלות עם ציר V, יכולים לראות פה שטח פתוח עם שני איים. בואו נראה איך AI Machining מתמודד עם הדבר הזה. הכלי, אותו כלי קוטר 10, עומק הוא 10 מילימטר, הוויזרד עצמו מבצע את זה במהלך אחד, כמובן בטיטניום. אנחנו פה משתמשים במהלך אגרסיביות 7, ובואו נראה את התוצאה. אם אנחנו מסתכלים בסימולציה של ההוסט, בואו נראה איך AI Machining מטפל בזה בצורה חכמה. קודם כל, התחלה מבחוץ, תנועה ספירלית. ברגע ש-AI Machining נתקל באיילנד, באי הראשון, הוא מבצע בעצם הפרדה של האזור. באופן אוטומטי, מכיוון שהשטח עצמו הוא שטח רחב שלא מאפשר לנו עבודה בספירלה מורפית מלאה, מתבצעת עוד הפרדה אוטומטית
על ידי i-machining, מה שנותן לנו עכשיו את האפשרות לחלק את שאר השטח בספירלה מעגלית מלאה ומתמשכת שמאפשרת לנו כאמור עבודה בקדמאות מקסימליות. נסתכל בסימולציה סוליד וריפיי, פרסום מבחוץ. תעלות, הורדת אזורים וניקוי ספירלי מלא. הזמן שקיבלנו פה הוא 10 דקות לעומת זמן של 38 דקות שלקח לנו לבצע את אותה פעולה בדיוק בפוקט הסטנדרטי הרגיל. נציג לסיום חיתוך באמצעות i-machining של חלק מפלדה שבוצע אצל אחד מלקוחותינו וממחיש את היכולות האדירות של המודול המהפכני הזה שמקצר זמנים עד 70% ויותר בזמן מכונה. Thank you.
Thank you.